השבוע התחלנו את פרויקט חשיפת הדרך הרומית. מדובר בעצם על פרויקט מאוד ארוך שאנחנו מתכננים, שימשך כ3 שנים, שבמהלכו אנחנו נחשוף את הדרך הרומית הקדומה ואת התחנות שלאורכה. הדרך חיברה בין ירושלים לבין אילת, כשהתחנות הקרובות ביותר הן ממשית וחברון. הדרך מאוד מאוד רחבה, מדובר על 580 של דרך פנימית שתחומה בשני קירות. הרוחב של הדרך בעצם מרמז על זה שזו דרך ראשית מאוד. לאורך הדרך הזאת יש לנו חוות ומצדים ובורות מים. הדרך נוסדה כנראה במאה השלישית לספירה על ידי הצבא הרומי בשביל הצרכים שלה. ועם הזמן, אחרי שהיא כבר נבנתה ושימשה לאורך התקופה הזאת, היא בעצם שימשה גם את הסוחרים ואת הפקידים ואת מערך הדואר וגם את כל תושבי האזור. הדרך הזאת ששימשה למשך מאות שנים נראית גם כיום על פני השטח, גם לפני הניקיון. המטרה שלנו זה לפתח את זה, קודם כל עם תושבי הר המסע שהם יזמו את הפרויקט הזה והם כוח אדם הראשוני שלנו. עוד שותפים שיש לנו לפרויקט הם רשות הטבע והגנים, קרן קיימת לישראל, המועצה האזורית תמר וגם מקורות. זו דרך שהשקיעו בה המון, גם תחמו אותה, גם בנו אותה, היו צריכים למלות כדי שלא יהיו פה מדרגות, כדי שהקרקרות יוכלו לעבור פה בקלות. זה בעצם האורטוסטרדה של התקופה העתיקה, כמו כביש 6 ימינו.